טוב, אז אני נתבקשתי לעשות סרטון קצר, איך פותחים קובץ גוגל דוקס. אני עושה את זה פעם אחת מהמחשב, פעם אחת מהטלפון. פעם ראשונה מהמחשב, פתחתי תיקייה חדשה בגוגל חרום, ויש לי כאן את התשע נקודות האלה של גוגל אפס, והולך לדרייב. בסדר, זאת הדרך הכי נוכל לעשות את זה. אני הולך לדרייב, לוחץ עליו, וכאן יש לי לפתוח קובץ חדש. אני מתבקש לבחור אם זה קובץ דוקס, או שיטס, או סליידס, או כל דבר אחר. אני פותח קובץ דוקס, קורא לו בשם, אני אקרא לו מסמך ניסיון, זה עכשיו השם שלו. עכשיו, בשביל לשתף אותו, הדרך הכי נוחה שאני מכיר לשיתוף, זה פשוט לעשות קישור. אני אשנה את ההרשאה לשיתוף כל מי שיש לו עם הקישור. כרגע אני רוצה שמישהו אחר יוכל גם לכתוב. אז אני אעשה הרשאת עריכה. העתקת הקישור, כרגע הוא עותק, ואז אני יכול להיכנס לוואטסאפ שלי ולפתוח אותו מכל מקום. הדבר השני, הדרך השנייה, שאני יכול לעשות, אני עושה את זה בטלפון. רגע. אני אשתף את מסך הטלפון. רגע, אני צריך להפסיק את זה. עכשיו, נשתף את מסך הטלפון. וגם פה, יש לי את האפליקציות של גוגל, הן נמצאות אצלי כולם במקום אחד, פה, דרייב. יש לי למטה לפתוח קובץ חדש, זה גם יהיה גוגל דוקס. יפה. עכשיו אני, קודם כל, אני אקרא לו בשם, אני אשנה את שמו למסמך ניסיון 2. אוקיי, יפה. עכשיו המסמך הזה נשמר כך, ובשביל לשתף אותו, אני אלך לפה, רגע, שנייה, לא פה. רגע אחד. יפה, share and export, manage people and links. נכנס לכאן, משנה את ההרשאות של השיתוף לעריכה, ועכשיו אני פשוט מעתיק, copy link, הולך איתו לוואטסאפ שלי ושולח אותו לאן שצריך. זהו, זה מה שאנחנו עושים בשביל לשתף מסמך דוקס. אני מקווה שזה מועיל. זהו.